הבית של המוזיקה הישראלית. עכשיו אנחנו לפינת החלון האחורי עם חוקר המוזיקה דודי פטימר. היי דודי. היי אופרה, מה שומע? נהדר, מעניינים, התגעגענו. כן, גם אני. מה שמענו? כי את השיר אני מכירה. כן, את ליסטריסטרקן את מכירה בביצוע המקורי של צ'אבי צ'קר, אבל מה ששמענו עכשיו זה זמר ישראלי בשם ג'ו ישראל, זיכרונו לברכה, שנפטר בדיוק בשבוע שעבר, לכן החלטתי להקדיש לו את הפינה. ספר לנו עליו. הוא היה למעשה מעורב מאוד בסצנה החיפאית בשנות ה-60, הוא היה משגרירי הפופ העולמי בארץ באותן שנים. הוא הופיע כמובן גם בנהריה, בתל אביב וכו'. הוא נולד בשנת 36 בקהיר, זה אומר שהוא נפטר בגיל 80. בתחילת שנות ה-50 הוא עלה לארץ, ואת הקריירה הוא החל, את יודעת, כמו שרבים החלו באותה תקופה, כבסיסט וזמר פה ושם, הרכבים מזדמנים וכו'. באמצע שנות ה-60 הוא היה סולן של להקת הכרמל, רביעת הכרמל. זאת הייתה רביעה של ארבעה ישראלים, אלברט פיאמנטה, דני גוטפריד, פפו לוי, אגדות ג'אז, והוא למעשה היה סולן. הם הצליחו דווקא מאוד בחול, בסקנדינביה ופינלנד. ואחרי זה הוא כבר עבר לבד בתזמורת משל עצמו, ובתחילת שנות ה-70 הוא נסע לארצות הברית, הופיע על אונייה, הוציא תקליט שיש די סיפור משעשע, אם יש לך דקה לשמוע על התקליט. אוקיי, אז הוא הוציא תקליט על אונייה, הוא הופיע עם שלישייה, שכללה את יוסי זמורה ומריאן רוזנברג, והתקליט הם מכרו לטוריסטים, את יודעת, על אונייה וכו'. וכל הקטע שמריאן לא היה מבסוט מהאיכות של התקליט, מריאן זה הקלידן, הוא זרק את כל העותקים לים. הסליח את זה, הרי הם היו על אונייה, הסליח את כל העותקים. ואתה מצאת את העותק הטובע, סתם. אני יש לי עותק של התקליט, כי את יודעת, הוא זרק את הכל, אבל עדיין אנשים קנו קצת. מזל. כן, מזל. ולמעשה ג'ו ישראל בשנות ה-80 פרש ממוזיקה, עסק בניהול חנות בגדים, ובשנים האחרונות הוא חלה באלצהיימר. פעם אחרונה שדיברתי איתו, כשעשיתי את הכתבה, תחקיר עליו, אז הוא לא זכר שהוא היה זמר, שזה בכלל כואב. אבל מה שאנחנו זוכרים זה את השירים, ומה שאנחנו נשמע עוד מעט, זה למעשה שיר בשם ג'ין וג'ון, שזה שיר מקורי, שאת המילים כתב ג'ו ישראל, הלחין פפו לוי, וזה למעשה כיכב בצמרת המצעדים, המצעד הלועזי בארץ, שיטת 71. יפה, אז בואו נשמע את זה לזכרו של ג'ו ישראל. דודי פטימר, תודה רבה. תודה לך, אופרה. No, you're too young for love.
back the way when we were in the mama says oh see what love can do The way the people do, the mama says, oh.